אנחנו בעוד מפגש של עיניים על עזה אחרי עוד יום של זוועה בלתי נתפסת עם 105 הרוגים. בין היתר נהרגו במרכזי הסיוע, במאהלים, בבתי קפה, בשכונת אל זיתון. היום תהיה איתנו דוקטור הלה חורי בשרת, שהיא עורכת דין שמתמחה בזכויות אדם ומשפט בינלאומי. היא המנהלת האקדמית של בית הספר למשפטים בקריה האקדמית אונו, קמפוס חיפה. והיא תדבר איתנו על עזה והמשפט הבינלאומי, עזה כרוניקה של פשעים בינלאומיים. תודה הלה. תודה ליאור, תודה על ההזמנה. צהריים טובים לכולם. אז אנחנו מדברים היום על עזה והמשפט הבינלאומי. אני רוצה להגיד שעזה, מאז 7 באוקטובר, המתקפה האכזרית על יישובי הדרום בישראל, המתקפה של חמאס על יישובי הדרום, שבמהלכה בוצעו פשעים בינלאומיים. ישראל פתחה במלחמה נוספת על עזה. עכשיו, אני רוצה להתייחס, שאני אומרת ישראל פתחה במלחמה, משפט הבינלאומי בעצם דן בשתי שאלות שזה נוגע למלחמה. שאלה ראשונה, האם בכלל הייתה זכות לישראל להתחיל את המלחמה, ובזה אנחנו לא דנים, יש לה זכות להגנה עצמית על המתקפה שהייתה ב7 לאוקטובר, אבל אני רוצה להתייחס לשאלה השנייה, שעוסק בה המשפט הבינלאומי, ובעצם איך על מדינה, מי שלוחם, איך על צבא להתנהל בעת מלחמה. וזה מה שנקרא המשפט הבינלאומי ההומניטרי. המשפט הבינלאומי ההומניטרי, אני רוצה לציין, או במילים אחרות דיני המלחמה, יש לזה כאילו אותו מטבע, שתי פנים, זה דיני המלחמה, משום שבמלחמה יש כללים, לא הכל מותר במלחמה, יש המון איסורים, ולמה הוא נקרא גם הבינלאומי ההומניטרי? משום שכל הרעיון בפיתוח המשפט הזה, בעקרונות האלה, זה ההבנה של הקהילה העולמית, של מדינות העולם, במלחמות יש סבל נוראי לאזרחים, והמטרה היא כמה להקל ולמנוע סבל מיותר. אז אפשר אפילו גם להגיד שהמשפט הבינלאומי ההומניטרי התפתח עוד לפני האיסורים על שימוש בכוח ביחסים הבינלאומיים. אמנות בינלאומיות שקשורות למניעת נשק כימי, נשק ביולוגי, שגורם סבל נוראי ומיותר לבני אדם, עוד התפתחו לפני שמגילת האו"ם ב-45 נאמר בה ברחל בתך הקטנה, שביחסים הבינלאומיים אסור להשתמש בכוח מלבד החריג היחידי 51, שזה הגנה עצמית. המשפט הבינלאומי ההומניטרי קובע עקרונות מאוד ברורים בעת מלחמה. עקרון ההבחנה, להבחין בין אזרחים לבין מטרות צבאיות, עקרון הזהירות, עקרון המידתיות והאנושיות. המשפט הבינלאומי ההומניטרי קובע נורמות וכללים. עכשיו, נשאלת השאלה מאז שישראל הגיבה ופתחה במלחמה על עזה בעת ה7 באוקטובר. צריך לציין וחשוב כשאנחנו מדברים גם משפטית, גם מוסרית על עזה, לדבר גם על קונטקסט, ולהרבה אנשים זה הפריע העניין, הקונטקסט הוא קריטיקל פה, הוא קריטי משום שאנחנו לא מדברים על מקום בכדור הארץ שהוא שקט ושלב, ופתאום באו הרעים ועשו מתקפה עם רעים, עשו מתקפה נוראית, מה שהיה ב7 באוקטובר, אני לא, בכלל לא, מה שעשו לא יתואר, ואסור לפגוע באזרחים ללא שום קשר מה הרקע שלהם, מי הם. איסור מוחלט, אזרחים הם לא מטרה צבאית. אבל עזה זה לא מלחמה ראשונה של ישראל על עזה, עזה הייתה תחת כיבוש ישראלי מ-48 עד 2005, ההתנתקות מעזה יצא הצבא, השתלטות חמאס על עזה ב-2007, ישראל הטילה מצור ימי, סגר יבשתי על עזה, אוויר, יבשה, שולטת בכל מה שנכנס ויוצא, שולטת על מרשם אוכלוסין, שולטת על תנועת אזרחים, אין יציאה לטיפולים רפואיים, אין לימודים, אין יציאה לאוניברסיטאות, מים, חשמל, אינטרנט, הכל, כל מה שקשור לחיים של אזרחים, ישראל המשיכה להפעיל שליטה על חיי האזרחים בעזה. נכון, חמאס שמה, אבל ישראל יש לה effective control
על מה שקרה בעזה. אחר כך עופרת יצוקה ב-2009, 2012 יש לנו עמוד ענן, 2014 צוק איתן, 2018 חומת מגן, והגענו לשביעי באוקטובר. היה לי חשוב לציין את זה, שתבינו במהלך כל המלחמות האלה, היו טענות קשות להפרות של המשפט הבינלאומי ההומניטרי על ידי שני הצדדים. חמאס כשירה טילים על מרכזי אוכלוסין בדרום זה פשעי מלחמה, אבל גם כשהצבא מגיב, הצבא הישראלי, גם הפרות חמורות, שזה הגיע לוועדות בינלאומיות ולכל מיני פורומים בינלאומיים, אבל אני רוצה להתרכז במה שקורה היום. אז כשאני מדברת על כרוניקה סיסטמטיק, זה לא היום וזה לא השביעי באוקטובר, זה עוד המון שנים זו ההתנהלות. מה אנחנו רואים היום? אנחנו רואים היום במצב אחרי שנה ו9 חודשים למלחמה הארורה הזו, מה המצב בשטח? עזה אין עזה. אין, נחרבה לחלוטין. עזה היום 90%, או בוא, אני בין 70 ל-90 שלא, אין לי, אני לא פה במדויק, אבל זה מספיק נורא. כל התשתית האזרחית של משהו אזור שאפשר לגור בו לא נמצא, לא קיים, כן? הוחרבה כליל. אז כל המשאלה, כל של נביאי להשחית, להשמיד, לנקות, למחוק, זה קרה בפועל. היום האוכלוסייה האזרחית נדחקת, כפי שאנחנו למדים גם מהנתונים של הצבא, לא רק של אוצ'ה ולא רק של ארגוני זכויות אדם, שב-85% משטח עזה הצבא שולט ולא נותן לאנשים, לאזרחים להיות נמצאים. תחשבו, 2.1 מיליון בני אדם דחוסים בשטח כל כך קטן. עכשיו, אין סניטריה, אין מים נקיים, אין כל הנתונים, אנחנו כולנו יודעים, ונשאלת השאלה, מה קורה מבחינת משפט בינלאומי ומשפט בינלאומי פלילי. רבותיי, הדבר מדבר בעד עצמו, המצב, ההתנהלות, ואני רוצה להתייחס ספציפית לפקודה שבמרכבות גדעון הוציא אותה, הפקודה שנקראת בריכוז ופינוי זמניים של אנשים. מה זה ריכוז 9 מתוך 10 עזתים הם כבר גירשו אותם, העבירו אותם בכפייה מהבתים שלהם, מה גם אין בתים לחזור אליהם. עכשיו אני רוצה להסביר משהו. מבחינת משפט בינלאומי, העברה בכפייה של אוכלוסייה אזרחית, או במילים אחרות טיהור אתני, שאתה בא ומטהר שטח מאזרחים, מאוכלוסייה אזרחית. למה אתה מטהר אותו? אתה לא רוצה שהם יהיו פה. למה עכשיו? אתה יכול לטהר את השטח או לירות עליהם, אתה לא חייב להפגיז אותם, או שאתה יכול גם להרוס להם את כל הבתים שלהם, ואז אין להם איפה לגור, אז הם זזים. הפקודה הזו היא בלתי חוקית בעליל, משום שלפי המשפט הבינלאומי, וגם אפילו אתמול, אני שמעתי בתקשורת שיאיר לפיד אומר מעודד הגירה מרצון בעזה. איזה הגירה מרצון? מה הגירה ברצון? שאתם כמו עדר, הצבא ממלא פקודה בלתי חוקית בעליל של ממשלה, שזו המדיניות שלה, של לגרום לאנשים איפה הם ילכו? איפה הם ילכו? מה הגירה מרצון? מבחינת משפט בינלאומי, צורך צבאי, אתה יכול להזיז אוכלוסייה אזרחית בזמן מלחמה בכמה תנאים. אחד, אתה צריך להזיז אותם אם יש צורך צבאי במידה, ואתה שומר על החיים שלהם. אתה מספק להם מקום אחר איפה שהם נמצאים. אתה נותן להם סיוע. אתה דואג להם שלא יירו בהם במסדרונות ההומניטריים. וזה כל כך זמני שאתה חייב להבטיח את חזרתם לבתים שלהם. אבל אם אתה משמיד את הבתים שלהם, אין להם איפה ללכת. עכשיו, כדי להוכיח מבחינה משפטית, ושתדעו, העברה בכפייה או טיהור אתני, זה עולה לכדי פשע נגד האנושות. פשעי מלחמה. אם נקרא לזה, אני לא אכנס עכשיו לעניין החלופות, זה מספיק נוראי,
נקרא לזה פשעי מלחמה, נקרא לזה פשעים נגד אנושות, נקרא לזה האם זה מקיים את הספציפיק אינטנט, הכוונה שזה יגיע לכדי השמדת עם, הכל על השולחן רבותיי. ההפרות הן כל כך חמורות, ומה שאני רוצה להעביר שהמדיניות ושתיקת האנשים בישראל, שתיקת האקדמיה, שלא מדברים על הדגל השחור שמתנוסס מעל הפקודות האלה בצורה ברורה. אנחנו מדברים רבותיי על פשעים נגד האנושות. ומה הם פשעים נגד האנושות? הגדרה, מתקפה, רחבת חזית או סיסטמטית נגד אוכלוסייה אזרחית. מה זה סיסטמטית? שיש פה מדיניות של ממשל מאחוריה, יש פה סיסטמטיות. הצבא מוציא לפועל מדיניות של ממשלה, ואם המדיניות הזו שאנחנו שומעים כל יום בתקשורת, לא חסכו מאיתנו בשנה ו9 חודשים שעברו כל יום דברים איומים בעניין הוכחת הכוונה הזו, לא כוונה ספציפית, כוונה שמה? לנקות את השטח הזה מהאוכלוסייה האזרחית. מה יקרה להם? לא מעניין אותנו מה יקרה להם. הקהות חושים, הדה-הומניזציה של האחר, וזה חלחל, זה מלמעלה עד למטה. מהמדיניות ועד מהמדינאים, סליחה, עד לשטח. אז אני חושבת שעזה מציבה לנו מראה מוסרית מאוד מאוד בעייתית. השתיקה, סליחה שאני באקדמיה הישראלית, האקדמיה הישראלית הייתה בהייברנט, הייתה בשוק, אבל האקדמיה הישראלית חייבת להתעורר ולדבר ולהסתכל במראה ולהגיד את הדברים. תודה רבה. תודה רבה הלאה, כן, על הקריאה החשובה והברורה הזו והסקירה המדויקת. אנחנו ניקח שאלות בצ'אט כמו תמיד, אני רואה שיש כאן כבר שאלות. עידו שואל, למרות כל ההפרות הברורות של ישראל במלחמה, הקהילה הבינלאומית אימפוטנטית לחלוטין, האם יש מסלול שדרכו ניתן להפעיל לחץ אפקטיבי על ישראל באמצעות מוסדות המשפט הבינלאומי? בעיית המשפט הבינלאומי, עקב אכיליס, כפי רובנו יודעים, זה עניין האכיפה. יש מוסדות אכיפה, אבל האכיפה גם מושפעת מפוליטיקה. הרי אנחנו יודעים שהמשפט הבינלאומי, כל הקושי פה, עניין האכיפה שזה נתון בידי מוסדות שהם מוסדות פוליטיים. מי שאחראי על שלום וביטחון עולמי זו מועצת הביטחון. במועצת הביטחון כל האינטרסים המנוגדים בעולם שלנו, כל הפוליטיקה, כל הלכלוך מתנקז לשם, ורק הם יכולים לבוא ולהגיד סטופ, אם לעצור. עכשיו מבחינת אחריות בינלאומית יש את בית הדין הפלילי הבינלאומי, תראו מה קורה לו, הוציא צווי מעצר, עכשיו לא נכנסים כן לא, הוציא צווי מעצר, איומים עליו, סנקציות עליו. אתמול גם שמעתי שהיה ניסיון שוב מתקפת סייבר על האתר של ה-ICC, מה לא עושים, אבל יש עדיין דרכים, יש סמכות שיפוט אוניברסלית, יש וקורים דברים מתחת לפני השטח, השטח מבעבע משפטית, ואני צופה צונמי, שאומרים לנו צונמי משפטי, אני בהחלט צופה ואני חושבת שזה כבר התחיל. אז כן, זה מקרטע, אבל זה קורה. אני לא יכולה להפסיק להאמין, למרות שהמצב הוא נוראי, אבל כן, עדיין יש אפשרות למתן דין וחשבון. באותו עניין שאת הזכרת עכשיו, קובי כן. פטרזיל מזכיר את המאמץ המרוכז של ישראל וארצות הברית להחליש את המעמד של המשפט הבינלאומי, והאם בעקבות זה השאלה על החוקיות או אי חוקיות הבינלאומית של הפעולות של ישראל לא תהפוך להיות משנית. איך את מבינה את זה? האם השיח המשפטי הוא השיח הרלוונטי כרגע, או מאמצים צריכים להיות מופנים לכיוון אחר? אני חושבת שכל מאמץ פה הוא חשוב. קודם כל, אני לעולם לא אוותר על האחריותיות הבינלאומית, משום שבאזור שלנו יש מדיניות פטור מעונש שנים בכל מה שקשור לקורבנות פלסטינים, פטור מעונש טוטלי. אז אני חושבת גם בספירה המשפטית וגם בספירה הפוליטית יש המון מה לעשות, וגם בספירה החברתית, הציבורית, יש המון מה לעשות. מוסרית,
חייבים להתעורר, חייבים לבוא ולהגיד סטופ, כאילו זה חייבים, את שואלת אותי כמה חזיתות, בכל החזיתות שאני מכירה צריך לפעול ולעשות כדי שיהיה יותר טוב. כן, יש כאן שאלה מראודה מורקוס לגבי דעתך על מה שקורה בגדה במקביל, אז הזפיפת זהו, של אתם הגדה. יודעים בהתחלה, כשאני זוכרת תחילת השיח אחרי 7 באוקטובר הנוראי, כולנו היינו בהלם ושוק מהאכזריות והדברים הנוראים שהיו. ואז כשהתחילו העולם לדבר על קונטקסט, שיש כיבוש, הכיבוש לא הסתיים ויש גדה מערבית וזה המשיך, מה פתאום? אף אחד לא בא להצדיק. 7 באוקטובר מתקפה נגד אזרחים, אי אפשר להצדיק אותה. אסור בתכלית האיסור לפגוע באזרחים, ולא קשור מי הם. אבל לבוא ולהגיד out of context, לא, יש קונטקסט. אז ראודה, אני בהחלט מסכימה איתך, יש פה המשכיות של מדיניות, של סיסטמטיות, ולדעתי זה ישמש לרעה, כמובן המצב, מה שאנחנו רואים גם מה שקורה בגדה המערבית והאלימות של המתנחלים נגד האזרחים, זה חומר משפטי ראייתי לוהט להעמדות לדין למיניהם. זה מה שאני יכולה להגיד לכם. אני רציתי לשאול מבחינת סעד משפטי בינלאומי שלא דרך בית הדין בהאג, האם יש ברמות הלאומיות? כן, לזה התכוונתי. בית דין בהאג, צריך להבדיל, יש בית דין פלילי בהאג, שמעמיד לדין, מגיש כתבי אישום נגד בני אדם, ויש בית הדין הבינלאומי לצדק בהאג, שזהו הזרוע המשפטית של האו"ם. והוא יכול, יש תיק תלוי ועומד בנוגע דרום אפריקה נגד ישראל, האם מה שישראל עושה בעזה או עולה לכדי פשע השמדת עם, כן? אז יש משהו שהוא תלוי ועומד, ולהכרעה פה יהיה השפעה מאוד מאוד חשובה על השיח ועל הרקורד, ההיסטוריה, המוסרי, העת, מה שתרצו, על מה שהולך. ויש את הסמכות שיפוט של מדינות בעולם. אתם יודעים, כל מדינה בעולם לפי המשפט הבינלאומי יכולה לשפוט על פשעים בינלאומיים. ישראל הייתה הראשונה שהפעילה את הסמכות הזו, שנקראת Universal Jurisdiction, סמכות שיפוט אוניברסלית, שזה נוגע לנאצים. ישראל העמידה לנאצים לדין, כשכמובן מדינת ישראל לא הייתה קיימת בעת הזוועות של הנאצים במלחמת העולם השנייה, אז כן, יש למדינות סמכויות להפעיל נגד מבצעים של פשעים בינלאומיים. אז את שואלת אותי ליאור, אני חושבת אם הלחץ מבתי הדין כל כך יהיה לחץ עליהם, הלחץ יעבור, ינותב למדינות. השאלה אם מדינות מעוניינות, פוליטית, יש המון שיקולים פה שנכנסים לתמונה. כן, יש כאן כמה שאלות חשובות שנוגעות לדרכים להתמודד עם טענות אודות העובדה שבכל מלחמות או הרבה מלחמות מופרים החוקים הבינלאומיים, הייחוד של עזה ואולי גם של ישראל ברגע הזה, לאור ההקשרים ההיסטוריים גם. תמיד היו מלחמות והיו זוועות ועדיין יש זוועות בעולם, אבל משהו, לפחות האנושות, חשבנו שהגענו לאיזשהו מקום בתום מלחמת העולם השנייה ואחרי הזוועות של השואה והקמת ובתי הדין הבינלאומיים בנירנברג וטוקיו והתפתחות של האחריות האישית הפלילית על ביצוע פשעים בינלאומיים, שלא עוד, לא עוד ולא עוד. אז אם אנחנו שוב ניכנס ללופ הזה, כל הסדר העולמי החדש, החשיבה שהיום הפוליטיקה הבינלאומית והאינטרסים הבינלאומיים שגוברים על עקרונות של מוסר וצדק ואחריות בגין ביצוע פשעים בינלאומיים, זה מקום מאוד מסוכן שאנחנו נמצאים בו. אני מקווה שזה רק איזו סערה מאוד מאוד קשה שחולפת על העולם שלנו שהיא, אבל אני חושבת שאנחנו הפרטים, כל אחד מהמקום שלו, מהמקום שלי, מהעבודה שלי, מה אני עושה, איך אני יכולה לעשות יותר טוב, איך אני יכולה להניע מהלכים, איך אני יכולה לגרום לדברים להיות, תמיד היו פשעים וימשיכו להיות פשעים לצערנו, אבל צריך שיהיה מנגנון של מתן אחריות, אחרת אנחנו רואים, אם אין אחריות, אם אין אכיפה, יש תוהו ובוהו ויש אנדרלמוסיה, וזה מה שקורה עכשיו בשטחים.
בגדה המערבית. שאלה אחרונה, כי אנחנו ממש לפני סיום, בנושא שחוזר בהרבה מפגשים, בנוגע לאחריות של מצרים. איך אפשר לענות למי שאומר שבכל זאת הייתה לעזתים עד המלחמה הנוכחית אפשרות יציאה למצרים, וישראל לא שלטה בזה? תקשיבו, נכון, אני מסכימה איתכם. אני גם, יש לי ביקורת מאוד קשה על מצרים. ואני לא חושבת שיש פה, אבל אני גם חושבת שצריך לא להטיל, לבוא ולהגיד, כן, אבל גם הם, אבל מצרים מתמודדת עם בעיות שלה. מצרים פוחדת שכל האיזון הפנימי שלה עם האחים המוסלמים, שזה יתהפך עליה, היא לא מעוניינת. עכשיו, יש לה, היא מסרבת לקבל את מהגרים מרצון, או אלה שמעודדים אותם, משום שזה אומר, זה ידבק לכתם שלעולם לא ככה עוד, ככה אומרים, אוקיי, היא מונעת זה, היא לא מאפשרת את הטיהור האתני מעזה, אבל כן, כן, יש ביקורת מאוד קשה על מצרים. אין לי מה, אבל זה לא מוריד, זה לא מחליש מהביקורת שמה שקורה, מה ישראל עושה. תודה רבה הלאה על הדברים הברורים והחשובים האלו. מחר אנחנו ניפגש עם פרופסור עמליה סער, שתשוחח איתנו על שתיקת הישראלים, על ההכחשה המוחלטת בחברה הישראלית. הודעה קצרה אחרונה היא בעניין ההקלטות שאנחנו אוספות מהמפגשים החשובים האלו. אנחנו עובדות למצוא פלטפורמה שתארח אותם, ואנחנו שמחות מאוד מהנוכחות החיה של כולם. אז שוב תודה הלאה, ונתראה. תודה לכם, והמשך יום טוב. תודה. תודה הלאה.